כוחותינו נלחמים כעת בעומק רצועת עזה מחסלים מחבלים בהתקלויות מטווח קצר, תוקפים מטרות בתקיפות משולבות מהיבשה, מהאוויר ומהים. בשעות אחר הצהריים כוחות חי"ר ושריון השתלטו על מעוז מרכזי של חמאס במערב העיר ג'באליה. מעוז זה שימש לאימונים לפעולת הטרור שאליה יצאו המחבלים לטבח ומעבר למרחב החוף, ממנו יצאו מחבלים נוספים לטבח ב-7 באוקטובר. במהלך הקרבות חוסלו מחבלים רבים והושמדו תשתיות טרור. זו לחימה מורכבת, חלקה היא גם פנים אל פנים. בקרבות איבדנו לוחמים.